עשו לכל עם כל גויי הארץ. כן, זה מי זה אחשוורוש והמן. והנה ביניהם גוי אחד קטן, ויקומו כל הגויים על הגוי הקטן לאבד זכרו מעל הארץ, והיא היום ההוא חושך לכל העולם, ויצר לגוי הקטן מאוד, ויזעקו אל השם. זה היהודים. והתנינים נלחמים באכזריות חמה, חמה, ואין מפריד ביניהם. ואז רואה מרדכי בחלום, והנה מעיין מים אחד קטן, עבר בין שני התנינים האלה, ויפריד ביניהם מן המלחמה שהיו נלחמים. והמעיין גבר, והיא לנחל שוטף כשטף ים הגדול, הולך ושוטף בכל הארץ. וירא והנה זרחה שמש לכל הארץ, ויאור העולם, ויתרומם הגוי הקטן. הגבוהים הושפלו, ויהי שלום ואמת בכל הארץ. ויהי מהיום ההוא והלאה, וימצור מרדכי את החלום אשר חלם. בעת אשר יצר לו המן, אמר לאסתר על ידי שלוחה, הנה החלום אשר סיפרתי לך במי נעורייך. קומי ובקשי רחמים את הקדוש ברוך הוא, ובואי לי לפני עמך והתחני על עמך ועל מולדתך. מי זה היה הנחל הקטן? זה אסתר. היא הפרידה בין אחשוורוש לאמן, נכון? יוצא שמרדכי ידע שיהיה פה ישוע. הוא ידע שזה משחק מכור, והכל נראה פה גזרה קשה על עם ישראל, אבל זה שום דבר, אפשר להירגע, הכל יסתדר בסוף. יש פה חושך גדול, יש פה אפלה גדולה, אבל הכל יהיה בסדר בסוף. הוא ידע שזה מה שיהיה. במקום ללכת לעם ולהגיד להם, חבר'ה, אני יודע את המצב, אל תפחדו, יש גזרה ליהודים, אין מה לפחד, תצפו, יבוא יום והכל המצב ישתנה. במקום להגיד ככה ליהודים, הוא שיחק את זה משחק כפול. הוא קרא את בגדיו, וילבש שק ויפר, ויזעק, זה קרקה גדולה ומרה. ולמה? כדי להחזיר את העם בתשובה. הרי למה יש עונש, למה יש גזרות? למה יש פה את המצב הזה של כל הגזרה הזאת? כדי להחזיר את עם ישראל בתשובה. כמו שהגמרא אומרת, כרואה שהקדוש ברוך הוא בורא רפואה לפני המכה, פה במגילה דף י' שבעניין של פורים, שאסתר התחתנה עם אחשוורוש לפני שנגזרו כל הגזרות, כשברוך הוא בורא רפואה לפני המכה. גם פה, אם כל העניין הזה שיש מכה, זה שישראל יחזור בתשובה, אם בא איזה צדיק, מסדר לך את העניינים, אומר לך אל תפחד, אז מה עשינו בזה? כל הרעיון שצריך לחזור בתשובה. לכן, מרדכי שיחק את זה אחד לפנים ואחד ללב. הוא צעק צעקה גדולה, החזיר את כולם בתשובה, למרות שבלב שלו הוא יודע שהכל שקר ואין מה לפחד. אותו דבר היה בנימין. בנימין ידע שככה מובא שיוסף התגלה אליו ואמר לו שהוא יוסף. ואמר לו אל תגלה לאחים כי אני רוצה לבדוק אותם. ולכן האבן של בנימין זה ישפה. מה זה ישפה? ישפה. שהוא לא גילה. אומר הוא גרם קריאה לאחים. למה? שהוא ידע ולא דיבר. אומר כנגד זה גם פה מרדכי ידע ולא דיבר וקרא את בגדיו. לכן זה מידה כנגד מידה. בסדר? פירוש נפלא ביותר. כן. בעל התורים אומר שלכן האבן שבנימין זה ישפה. והפי זה מובן למה משה רבנו פה היה בסיפור. איפה כתוב שמשה רבנו היה בסיפור? שהוא פגש את אליהו הנביא, אליהו הנביא הלך לאברהם, יצחק, יעקב, ולא היה אף אחד שיעזור לעם ישראל, ואז הוא בא למרדכי, ומרדכי אמר לו, אם יש מישהו למעלה, הלך למשה, ואמר לו, אם יש מישהו למטה, וזה מרדכי. משה רבנו עזר פה בכל העניין של הגאולה של עם ישראל בפורים. למה דווקא משה? משה ומרדכי בתחום הזה שווים ביותר. ככה יש פירוש נפלא מהגאון הגדול השואל ומשיב. אומר שהרי נראה בפרשת כי תישא, משה רבנו עולה לשמיים, ועם ישראל עושים את העגל למטה. ובאותו רגע שהם עושים את העגל, הם ממשיכים לעשות את העגל, ויחל משה אל פני השם אלוהיו. למה ולמה, נכון? כל התפילה הזאת. התפילה הזאת נעשתה, מתי? תוך כדי עשיית העגל, לא אחר כך. תוך כדי עשיית העגל, יש את התפילה הזאת, ויחל משה. מה הקדוש ברוך הוא עונה לו כשהם עדיין עושים את העגל למטה? מה הוא עונה לו? מקבל לו, הקדוש ברוך הוא מקבל ממנו את התפילה, וינחם אדוני לרעש דיבר לעשות לעמו, ויפן בארד משה מן ההר ושבר את הלוחות ומסבר את העניינים. נשאלת השאלה, כתוב מפורש בפסוק, שהקדוש ברוך הוא תוך כדי שהם עושים את העגל, וינחם השם על הרעש דיבר לעשות לעמו, מה משה רבנו אומר לעם ישראל?
אתה שרף להם את הכל, חטאה גדולה, אתה אלה אל השם, אולי אחפרה בעד חטאתכם. מה זה אולי? כבר ואינכם, אתה קיבלת אישור ואמרו לך, ואינכם השם על הרש דבר לעשות לעמו. מסודר העניינים. אלא משה רבנו אמר, מה החוכמה שנבוא יגיד לעם ישראל הכל בסדר? יש לך איזה משה רבנו, מסדר עניינים, בשביל זה יש לך צדיק, שימשיכו לעשות עבירות והוא יחפה על זה. מה העניין? אלא כאן צריך שעם ישראל יחזרו בתשובה. אז מה שהוא יודע שהכל בסדר, הוא ישאיר את זה לבד, בסוד. לעם ישראל אמר להם, עשה רעה חטאה גדולה, אולי יחפרה בעד חטאתכם, אני לא יודע אם אני אצליח, אני לא אצליח, הוא כבר יודע שמסודר הכל, והוא הולך ומשחק את זה. בדיוק אותו דבר כמו שמרדכי ובנימין עשו. זה היה הקשר בין מרדכי למשה בעניין הזה. כן. ויש בספר פתקם בפרשת מרדכי בנט, רבי מרדכי בנט היה רבו של חתם סופר, היה לפניו רב המקום. ורבי נתן אדלר היה, רבי מרדכי בנט, מרדכי אדלר והוא. נפל לו פתק מהשמיים, זה דבר פלא, וזה נתפס בתשובות שלו. בשו"ת פרשת מרדכי, בדף הראשון, יש שם פתק שנפל לו מהשמיים. כמו שיש ברוך שאמר, נפל מהשמיים, ככה נפל לו פתק מהשמיים. והם אומרים לו שם, זה ארוך מאוד, הם אומרים לו שם שהקדוש ברוך הוא שם אותו אחראי על כל, הוא הצדיק הדור של עם ישראל. והמעלה שלו גדולה מאוד. והקדוש ברוך הוא נתן בידו את הממשלה, ולא סתם אחרות אוסטריה, הקיסר נתן את כל ההנהגה של הקידושין, נישואין וכל הענייני היהדות בידיים שלו, שרבי מרדכי בנט אומר לו, ואתה, מה? לפני חתם סופר, לפני 180 שנה. והוא אומר לו, אבל אתה התחייבת מיטה במקום, למקום. למה? הוא אומר, בגלל שלא אכפת לך על ההשכלה. אומר לו, הדור ההשכלה שהתחילו הרבים רבים מעם ישראל להוריד עול תורה ומצוות ולהתנהג כגויים, ואתה לא עושה כלום מזה. אתה יושב, לומד את הלימודים שלך ועוסק בעסקים שלך וממשיך הלאה. אומרים לו, צער השכינה הוא גדול כל כך, שלא היה מששת ימי בראשית כזה צער. כזה צער שיהיה הקדוש ברוך הוא, לא היה כזה דבר. אומר, ואתה לא אכפת לך, אבל ריחמו עליך מהשמיים. והודיעו, ואמרו לנו לבוא אליך ולהודיע לך את זה בפתק הזה שנופל מהשמיים. ואומרים לו שאתה לא התנהגת כמו משה רבנו שמסר את עצמו בשביל ישראל ואמר אם עין מכין עינה. בשביל מי אומר את זה? בשביל אנשים חוטאים שעשו את העגל. אומר באותו דבר כמו בו ישראל מרדכי היהודי. אומרים לו שמרדכי היהודי מסר את עצמו בשביל עם ישראל. אנחנו לא כל כך רואים את זה, זה מעניין, אבל כך הוא אומר. עם ישראל חטאו ועשו מה שעשו, הוא מסר את עצמו והקריב את עצמו של עם ישראל. ואתה קיבלת את הנהגת היהדות, ואתה לא מוסר את עצמך בשביל עם ישראל. אומרים לו, מה אפשר לעשות? יש משכילים, מה אתה יכול לעשות בשבילהם? אמרו, לא, אתה צריך לארגן 100 רבנים שהתאספו במקום אחד, ויעשו עצרת, דברו על הנושא הזה של ההשכלה, ועל ידי זה יהיה פעולה גדולה מאוד בשמיים, יהיה פעולה גדולה מאוד ברוחניות. והם אומרים לו לפי הסוד, למה דווקא 100 רבנים? ואומרים לו, ואל תפחד מרבי משה סופר, שהחתם סופר, שהוא יחלוק עליך או יצא נגדך, כי הוא יהיה איתך. ככה הם אומרים לו בפתק, ואל תפחד מרבי משה סופר, ככה. והם אומרים לו, ואני אהיה בפה שלך מה לומר. אל תתכנן מה לומר, אתה תעשה את האספה וכבר אני אדבר מהפה שלך. זה נתפס, זה לא סיפור, זה נתפס בספר תשובות שלו, שו"ת פרשת מרדכי, הפתק הזה כתוב בפנים. דבר פלא. ואז זה אנחנו רואים שגם שם בפתק הזה כתוב שמרדכי ומשה מסרו נפש עבור עם ישראל. זה. שהם שיחקו את זה בזה שהם ידעו אחד בפה ואחד בלב, כן? וזה המדרש אומר, חזר אליהו ואמר לי למשה, רואה נאמן, כמה פעמים עמדת על הפה אצל ישראל, וביטלת גזירתם לבלי השחט. תנו למשה בחירו, עמד בפרץ לפניו, להשיב חמתו מהשחית. מה תענה על הצרה הזאת? כי באו בנים עד משבר, זה פסוק בישעיה. ואז ענה לו משה לאליהו, כלום יש אדם כשר באותו דור. כן? אומר גם שמה, לא הייתי לבד, הייתי יחד עם יהושע להפיל את עמלק. אמר לו, יש את מרדכי, שהוא גם כן כמו מזרע רחל, כמו יהושע. כן? זה ההקשר בין הדברים. זה מעניין לראות, ש...
שעוד יש לנו הקשר בין הנס של פורים למשה רבנו. קודם כל יש את האלשיך הקדוש. אומר, למה נותנים מחצית השקל? זה אחר למחצית השקל. למה צריך לתת? אומר לי, אילו נשמת משה רבנו שעשה לנו את הנס של פורים. פלאות להגיד את זה, אבל ככה אלשיך אומר. ככה אתה רואה? זה חידושים, אה? אתה רואה? אומרים את זה בצורה יפה לזכות. לזכות. אנחנו לא אומרים שאנחנו עושים אילוי נשמה לרשבי או למישהו. אנחנו אומרים לזכות. אבל זה כנראה פועל, כל יהודי יכול לפעול אילוי נשמה ואפילו במשה רבנו. וככה אומר אלשיך. לא אומר להגיד לך, אם אני הייתי אומר, תבטל את הדברים מיד. אבל זה אלשיך אומר. אלשיך אומר לי שתקנו מחצית השקל לזכות משה רבנו על הישוע, על איזה שהוא עשה לנו בפורי. שהוא עמד למעלה. מחצית השקל אני חווה? ככה הוא אומר? כבוד משה רבנו. אלשיך הקדוש. אה? כן? נכון? כן? עולם בזה 40%. מה? יותר? כן. לא משנה, הכל טוב. ועוד, מובן עכשיו, עוד אלשיך הקדוש אומר, מה הקשר של משה רבנו לנס של פורים? יש לזה עוד המשך. אומר אלשיך הקדוש, משה רבנו דווקא שייך לעניין של מחיית עמלק. וזה מה שכתוב, היה כאשר ירים משה וגבר ישראל. נכון שיהושע נלחם, אבל הפיזי, מי שפעל מאחורי הקלעים, זה היה משה רבנו, כן? אומר עוד, זה אומר המדרש, שהמן שמח על הגורל שנפל בחודש אדר. למה? שבו נפטר משה רבנו, כי בזין באדר נפטר, ולא ידע שמשה רבנו גם כן נולד, נכון? אומר הרבי רבי נתן אייבשיץ, אומר שמה הסיבה שהוא שמח? אומר, זין באדר נפטר משה רבנו. מתי נגמר השבעה של משה רבנו? נגמר ביוד ג' באדר. מה זה עניין של השבעה? השבעה זה שבעה מקיפים יש לאדם, שלאט לאט עוזבים את העולם אחרי מותו. כל יום מקיף אחד עוזב אותו. ואז ביום השביעי נגמרים המקיפים. ההשפעה של משה רבנו בעולם נגמרה מתי? ביוד ג' באדר. ולכן שמח המן. זה בדיוק התאריך שבו נגמר השבעה של משה רבנו. ואומר, ולא ידע שאז נולד משה רבנו. ואז מה? אומר, משה רבנו, הוא נולד מעול, אבל הייתה לו עטפת דם ברית, שיש מחלוקת אם מברכים על זה או לא, להלכה לא. אומר, זה היה ביום י' באדר, שזה יום פורי. אז הברית של משה רבנו היא זה שהגן על עם ישראל. הוא לא ידע שבאותו יום נולד. ואז מה אם אותו יום נולד? אז זה הגן על עם ישראל. אומר, זה הטעם גם כן. למה משה רבנו אומר, למה משה רבנו עצמו לא נלחם נגד עמלק? שיהיה משה ילחם, לא צריך לשלוח את יהושע. כל המלחמה נגד עמלק זה זכות הברית מילה. משה היה לו חסרון של ברית מילה. אמה? קודם כל הוא לא בדיוק נולד מעול. דבר שני, הוא את הילד שלו לומל בזמן, עד שכמעט הרג אותו המלאך, ובא ציפורה ומלא את הילד, נכון? חתן דמים למולות. אז אם כן, יוצא שמשה היה לו קצת חולשה במצוות המילה. נעמוד נגד עמלק זה דווקא במצוות המילה, שהיה זורק מילותיהם של ישראל, ויזנב בך. אז לכן היה צריך מישהו שדווקא יש לו את זכות המילה, ולמשה החסרון בזה, ולכן היה צריך דווקא את יהושע ולא משה. אז מצד אחד משה עומד מאחורה, בזכותו כל הישועה, אבל הפיזי המלחמה לא היה בעניין הזה, כן? בסדר? מה זה? כל מה? אתה רואה? הרב, סליחה, למשה רבנו נולד מעול, ועשו בכל זאת טקס? כן, עטפת דם ברית. מי נולד מעול? הרבה. יעקב, יוסף ודוד. מכתם לדוד, מכתות המה. נכון? ככה גמרא דורשת. נולדו מעולים. היום כמעט אין דבר כזה. מה שאומרים לך מעול זה סוג חצי מעול. או עורלה כבושה, זה הכי גרוע. הרבה מועלים לא יודעים למול, ויש ילד בפרט הפגים, ילד שנולד מוקדם אפילו בתחילת חודש התשיעי, לא מי יודע מה, תחילת חודש התשיעי, הוא לא בשל די צורכו. הוא לא בשל די צורכו, יש לו עורלה כבושה. מה זה עורלה כבושה? היא נמצאת רק בפנים עמוק, זה לא כל כך יתגלה לבחוץ. ולכן מועל פשוט יבוא, יגיד לך, כן, כמעט אין פה ברית, והכל בסדר. והוא משאיר את הילד ערל, וככה הוא גודל ערל, וזה חסרון גדול.
כן? פעם היה לי ילד כזה, שנולד בתחילת התשיעי, בקיסרי, ואז הבאתי את ססון בזמנו, הרב ססון שמואל, אמר לי, אם היה מואל אחר פה, היה אומר לך שזה, היה מל חצי מילה והולך. הוא אומר, הייתי צריך לעבוד קשה להוציא את העולה. כאילו, הילד לא היה בשל כל כך, ולכן העולה הייתה בפנים. צריך לדעת, במילה צריך לתחת אנשים מומחים. כן. הבן, הבן. כן, מה? המילה שהיה, לא, בזה שבכל זאת הוא מעול, אז הוא מעול, מה אתה רוצה? הוא מצווה על זה. יש לו מצווה שמילה. מצווה שמילה זה לא שאתה מלת, אלא בזה שאתה מעול, אתה מקבל כל רגע רגע מצווה. וזה הגמרא בלנדרים למד בית אומרת, אם לא בריתי יום ולילה, חוקות שם עצו שמתי. מה זה יום ולילה? כל רגע ורגע שאדם מעול הוא מקיים מצווה. כל רגע ורגע הוא מקיים מצווה. טוב. ובלי רצונו. מה זה? ובלי רצונו. כן. טוב. יש באמת מה שאתה אומר, זה דנים על זה, והזוהר הקדוש מדבר בזה, שאתה מקיים את המצוות מילה בבן שלך. בזה שאתה מלת את הבן שלך, אז אתה מגלה למפרע שאתה גם הסכמת. יפה מאוד. כן. אז יש כאלה. גם את הבן שלו לא רוצה להיות. זה אנשים מיוחדים. כן. טוב. עכשיו, אומר לך עוד דבר שיש לנו קשר פה בין עמלק והאמן למשה רבנו. אמן, כל כולו היה גאווה וישות. השיא הגאווה שהייתה בעולם, הישות הכי גדולה שהייתה בעולם זה אמן. אמן היה לו אופוזיציה של אדם אחד. כולם היו רוצים את זה, נכון? כולם היו רוצים שלא אופוזיציה, רק אדם אחד. כולם בסדר איתי, כולם איתי, אופוזיציה, אדם אחד. מה? תשמח. אמן היה כזה ישות, כזה גאוותן, אולם מסוגל לראות שמרדכי נגדו. אומר, כל זה אינו שווה לי. כל החיים לא שווים לפניו. למה? יש לי אופוזיציה של אדם אחד. מה? תשמח, מי לא ירצה דבר כזה? אומר, לא, לא, לא. אין לי כלום בעולם, רק יש לי, זה הבן אדם, הורס לו את החיים. עד כדי כך, אומר המדרש, שמרוב צער ממרדכי, הוא רצה להתאבד אמן. כפשוטו, כן. על העץ אשר הכין לו, הכין לעצמו. הוא רצה, אמן רצה להתאבד. לא, היה חיים שלו, לא היו שווים כלום, מרדכי היה מעצבן אותו, וימלא אמן חמה, ימלא חמה, הוא לא מתעצבן, זה ימלא חמה, תתאר לך, כאילו הוא היה הופך להיות איזה גוש אדום, רותח, ככה, אומר, החיים היו לו סיוט פשוט. הוא לא יכל לחיות יותר. אומר, מה זה? זה שיא הגאווה שיכול להיות. וזה הפך ממשה, האיש משה ענב מאוד, הפך לגמרי. זה הגמרא דורשת, אמן מן התורה מנין, גמרא בסוף חולין. הגמרא אומרת, אמן מן התורה מנין? הגמרא אומרת, אמין העץ. כן, אמין העץ, אשר ציוויתך לא יכול ממנו אכלת. אמין אותיות אמן. אומר, מה הקשר? יש לך אמן בפרשת בשלח, מן שירד, תגיד משם קצת משהו יותר נחמד. אמין העץ, מה הקשר? אז אומרים במפרשים שיש קשר בין הדברים בצורה מהותית בין אמן לבין האדם הראשון בחטא עץ הדעת לבין אמן. אדם הראשון בחטא עץ הדעת עשה את אותו פעולה. אמרו לו, תאכל מכל עץ הגן אכול תאכל, רק מעץ הדעת אל תאכל. יש לך הרבה פירות, הרבה ירקות. תוך 3 שעות תתאפק, אל תאכל מעץ הדעת, עוד 3 שעות יגיע שבת, יהיה מותר לאכול את עץ הדעת. מה הוא אכל? הוא לא הספיק לאכול כלום, הוא אכל רק מעץ הדעת. הוא אומר, סליחה, מה? תאכל מהכל, אתה לא תספיק להגיע לעץ הדעת, יש לך זמן, כאילו, תטעם, מה יש? יש הרבה מה לאכול. אומר, רגע, הכל אסור רק זה, הכל מותר רק זה, אז אני רוצה רק את זה. זה מזכיר את המן על אותו מהות. כולם משתהבים לו, אחד לא. אומר, זהו, אני, אכפת לי מה האחד הזה. זהו, המן מן התורה מן העין, המן העץ. זה אחד הפירושים. טוב? עוד. איך? מה זה? לא באתי להצדיק אותו, אני רק מספר מה קורה פה. זה הגמרא מותחת עליו ביקורת, בהחלט. על מרדכי, שהוא התחיל עם המן. כנסת ישראל, ראה מה עשה לי בן ימיני, כן. חז"ל מתחו על הביקורת על מה שהוא עשה. מי אמר שהוא צריך להתנהג ככה?
הוא התגרה באמן, ולכן היה את הגזרה לעם ישראל, הוא לא היה... זה לא... לא, לא, יש עניין לא להתחכך עם ה... לא להתגרות בגויים. אנחנו מצווים על זה, שלוש שבועות. וזה הגמרא אומרת שהכנסת ישראל טענה לפני הקדוש ברוך הוא, ראה מה עשה לי בן ימיני? הוא הביא עליהם את הגזרה. רבי מלובביץ' אומר, תראו דבר נפלא. מי שגרם את הגזרה פיזית זה היה מרדכי. הוא עשה את כל הצרות. אם אולי ההתנהלות הפוליטית שלו, ההתנהלות הגשמית שלו, הייתה בצורה שגויה ביותר מבחינתם. הלך והתגרה, מי ביקש ממנו להתחיל עם המן? שבבית שלך, מה אתה צריך להתחיל איתו? היה בכוונה, עומד שם, לעצבן אותו. וזה גרם את הגזרה, וכל מה שהוא רצה להרוג את כל היהודים, זה בשביל להרוג את מרדכי. נכון? אז הוא גרם את כל הגזרה. עכשיו, עם ישראל, ברגע שקורית הגזרה, בא מרדכי, צועק צעקה גדולה, ואומר, יאללה, תחזרו בתשובה, וכולם באים מתאספים אליו. במקום להגיד לו, אדוני, הראש הגנב באור הכובע, כביכול, אומר, אתה אשם במצב. היו צריכים, לא יודע מה לעשות לו, להגיד לו, אתה עשית את כל הצעות. עם ישראל התעלו מעל עצמם באותו דור, והבינו שאם יש פה צרה גשמית, זה לא מי גרם לזה מרדכי. יש פה סיבה רוחנית. נכון שמבחינה מעשית מרדכי עשה את כל הצרות, אבל הם התעלו מעל עצמם, והם הבינו שיש פה סיבה רוחנית, וזה לא סיבה גשמית. ולכן, זה היה הדור, אותו דור, זה היה מעלה שלהם, שהם לא הטילו אשמה במרדכי שהוא עשה את הטעות הזאת, אלא הם תלו את האשמה בהם, שהם נהנו מסורת השעות הרשע, והשתחבו לפיסו של מבוכת נצר. זה היה המעלה של אותו דור, שהם התאחדו סביב מרדכי וחזרו בתשובה, למרות שמרדכי היה אשם בכל המצב. אני חושב, אם לא היה מביא איתם ודאי שלא, נכון? טוב, בסדר, זה עוד סיבות, זה כבר לאחר מעשה. זה בחסידות מבארים על הקליפה של עמלק, שזה אמן ועמלק. ראשית גויים עמלק, והריתו עדי עובד. מבואר בחסידות אומרים ככה, ראשית גויים עמלק. יש לך שבע מידות רעות, שזה, כן, שבע עמים, שבע מידות רעות. ראשית גויים, תחלה של כל השבע מידות רעות, עמלק. הגאווה זה תחילת כל המידות רעות. וככה מביא הרמב"ן. הרמב"ן אומר שכל המידות הרעות באות מהגאווה. כל דבר ודבר מגיע מהישות. אילולא אדם יש, אוחז מעצמו, או לא יגיע לשום עבירה. כל העניין זה שהוא יהנה, והוא, כאילו הוא עושה את עצמו למשהו. כן? וזה החסרון הגדול, וזה ראשית גויים עמלק, כן? זה גמרא אומרת, מה תקנתו בערכים דף תתוו? מה תקנתו של אדם שלא יבוא לידי לשון הרע? אם תלמיד חכם הוא, יעסוק בתורה. ואם המארץ הוא, ישפיל דעתו. מה אתה רואה בסוגיה הזאת, מה שאנחנו אומרים עכשיו? כל החטאים מגיעים מהעניין של ישות. למה אתה מדבר על לשון הרע? על מישהו אחר, אתה חושב את עצמך משהו. אם אתה חושב את עצמך לאפס, מה אתה מדבר על השני? אתה אפס אפסים. מה אתה? אתה כלום. מה אתה מדבר על השני? נכון? לכן זה גמרא. גמרא אומרת, אם עם הארץ הוא, ישפיל דעתו. העניין של כל החטאים מגיע מעניין של גאווה. זה ראשית גויים, עמלק. לכן... משה, שזה הביטול הגדול ביותר, ענווה נגד קליפת עמלק, שזה הישות הגדולה ביותר, שהנציגות שלו לעת עתה, זה היה המן. נכון? לכל דור יש את הנציגות הזה, ולא זמן, לא סתם יש לנו בחירות כל כמה זמן, כל אחד שם מחפש את הכיסא, ואני אחליט, ואני אניג, ואני ענוות. אנחנו משלמים את הכסף. כן, סתם, בסדר. טוב שאתה צוחק, הכל טוב. יאללה. כן. למה באת הקלה שקראו את האחים את הבגדים שלו? מה? כמו שני אנשים שרבים, אחד 100% לא אשם. הוא השביר אותו השני, עשה לו. הוא השביר אותו, קיבל איזה תקף לב. הוא לא התנקם מהרבים. התקלה באה על ידו. אתה גורר אותי. אני אספר לך סיפור. השבוע שמעתי סיפור נפלא, מוסמך, ואני רוצה לספר לך אותו. מעשה שהיה ככה היה, היה ילד אחד שהיה בזמן, זה סיפור לפני כ-65 שנה, היה בן ילד אחד בתלמוד תורה, למד, והמורה היה לו שעון, פעם שעון, יקר, אנחנו קיבלנו שעון רק בבר מצווה במקרה הטוב, נכון?
שעון. שעון זה ממש מצח יקר. הרב שם את השעון שלו על השולחן. אחד הילדים חמד את השעון ולקח אותו. הרב רוצה לדעת מתי נגמר השיעור, הוא רואה אין שעון, ואז הוא חושד בתלמידים. יש לו במי לחשוד. אז הוא מבקש בצורה יפה, חבר'ה, מי שלקח את השעון, לא כדאי שאני אעשה חיפוש, בדיקה, כדאי שיחזיר את השעון בהקדם, זה לא כדאי. אף אחד לא מחזיר את השעון, ואז המורה הוא מעמיד את כולם בשורה, אומר להם, שימו פה את כל הילקוטים על השולחן, ותעמדו בשורה, ואני עכשיו אעשה בדיקה, וזהו, ואני יודע איפה השעון. לא רצה להביא את זה, אני אמצא לא בטובות, אמצא את זה ברעות. ואז כל התלמידים שמו את התיקים, ועמדו בשורה, והוא מתחיל לחפש. אותו ילד שגנב את השעון, הבין שקלטה אליו הרע, הולכים לתפוס אותו. מה עשה? כששמו את התלקים על השולחן, הוא לקח את השעון והכביא בתיק של חבר שלו. שם את זה בתיק אחר, וככה הוא יצא מהסיפור. המורה מחפש את השעון, ומוצא את זה באחד הילקוטים, ממתחתו של בנימין. אז המורה הזה תפס את הילד הזה, ואמר לו, אתה רואה, אתה גנב, היום אתה גונב שעון, מחר אתה תשדוד בנקים, ותהיה חבר כנסת, וקיצור, עשה ממנו, זה, השפלה נורא, הילד הזה עזב את התלמוד תורה מיידי, למחרת, לא חזר יותר, לא היה לו פנים לבוא יותר, ובאמת הוא יודע שהוא לא עשה כלום. אבל איך תלבדה, איך תספר, והילד הזה שעשה את המעשה הזה, כמובן לא הודע ולא סיפר לאף אחד ולא התוודע, וככה המשיכו את החיים. אותו ילד יצא לתרבות רעה לגמרי, היה לו במוסדות, וירצה לתרבות רעה, נהיה חילוני, ובסוף גם התחתן עם גויה. לגמרי, יצא מהיהדות בצורה, זה פגע בו, עד אם כן נשמתו, בצורה הכי קשה. אותו בר ילד שעשה את המעשה הנולז הזה, הצליח בחיים מאוד. למד, נהיה עילוי גדול, והתעלה מאוד, עד שהיה אחד מהבחורים הטובים ביותר בישיבות, וכשהגיע לשידוכים, קיבל שידוך של בת של אחד מגדולי הדור החשובים, שידוך נעלה ביותר. וככה נעשה שידוך, והיה חתונה. החתונה, מי סידר את החופה? האגרות משה, זה היה באמריקה, ומי שסידר את החתונה זה היה האגרות משה, רבי משה פיינשטיין, זכר צדיק לברכה. החתן הזה לא סלח לעצמו על מה שהוא עשה. לפני החתונה הוא אומר לעצמו, צריך לחזור בתשובה, החתן עושה תענית וזה. הוא אומר, בוא נרים טלפון, נראה מה קרה עם אותו ילד. הוא לא ידע מה קרה איתו בכלל. בירר איפה הילד הזה, מה איתו, הוא שמע שמה שקרה, שבאמת היה לזה השלכות נוראיות. ואז הוא השיג את הטלפון שלו וטלפן אליו. הוא אומר לו, אתה זוכר שהיה לך סיפור עם שעון וכך וכך היה? תדע לך, זה אני הייתי ששמתי לך את השעון. אני יודע שאתה לא גנבת את השעון ולא היה כלום, אני עשיתי לך את זה, מקריב לך סליחה. אותו אדם אמר לו, איך אני אסלח לך? אתה הרסת לו את החיים לגמרי, והוא לא ביהדות היום רק בגלל הסיפור הזה. מה שייך לבקש סליחה על דבר כזה? אמר לו, מה שייך? מה עשית? אתה יודע מה עשית? מה זה סליחה? לא סלח לו ולא כלום. חתן הזה בכה כל הלילה, הצטער, באמת, הבין איפה הוא עומד. בעל כורחו, הגיע החופה, הגיע לאולם, לבש בגדי חתן, הגיע לאולם, אבל בתוך כוחו כולו רקוב, כולו מיואש, אומר לעצמו, איך אני בא, עושה את השידוך היפה ביותר והטוב ביותר, ברגע שאני גרמתי לחבר שלי בכלל לא להיכנס לחופה. הוא כבר שממש הגיעו המוזמנים וזה, הוא כבר לא יכל לסבול, הוא ברח לשירותים וננעל שם. נעל את עצמו הבחור הזה בשירותים. למשך כשעה שלמה החתן נעול בשירותים ולא רוצה לצאת. הגיע אגרות משה לסדר קידושין, אומרים לו, המצב קשה פה, לא יודעים מה קרה, חתן נעול בשירותים, לא רוצה לצאת לחופה. מה קרה? טוב. האגרות משה ירד לשירותים ואומר לו לחתן, תצא, אני רוצה לדבר איתך. הוא לא רוצה לצאת. אמר לאגרות משה, בכוח כל התורה שלמדתי כל ימי חיי, אני מצווה עליך לצאת. אז הבחור יוצא. ואז הוא שואל אותו, מה קרה? הוא מספר לו, אומר לו את כל האמת, אומר לו, כך וכך עשיתי, וזה התוצאות, איך אני נכנס לחופה במצב כזה. אמר לו האגרות משה, אני לוקח אחריות מלאה, שאתה לא תיתן את הדין על הדבר הזה, ולא ישאלו אותך לעולם הבא, לא דבר ולא חצי דבר ממה שעשית. אתה לא עשית כלום. אתה היית ילד,
ועשית מעשה ילדות שכל ילד אמור לעשות אותו. זה ילד, מה לעשות? מה אתה מצפה מילד? ילד, אז הוא עשה מעשה שכזה כדי להציל את עצמו. החסרון הגדול, ומי שייתן את הדין על מה שקרה פה בגדול, זה המורה. גם אם יש ילד שגנב שעון, נגיד שהוא גנב, לא צריך להשפיל אותו. לא צריך לעשות לו מעשה שכזה. למה הוא עשה לו מעשה כזה, להשפיל אותו ולבזות אותו? מי שייתן את הדין, זה היה אחראי פה, זה המורה, והוא ייתן את הדין. אתה עשית מעשה ילדות ככל ילד, ואתה לא תיתן את הדין על הדבר הזה. וככה הוא הכניס אותו לחופה. והיה מעשה אחר עם מורה אחר. שתי מורים היה. אחד ראה באמת, גנבו אותו וזה, והוא עשה סיבוב בכיתה, והוא הבין מי גנב, וזהו, הוא הסתפק בזה. ואחרי שנגמר הלימודים, לבד הוא פנה לילד בצנעה, ואמר לה, אני יודע שאתה עשית את זה, לא כדאי לך, פעם אחת אל תעשה את זה, ונגמר הסיפור. מעשה שהיה עם מורה אחר, סיפור נפלא. מורה אסף את כל הילקוטים וחיפש ומצא את השעון. וזהו, ולא אמר לאף אחד כלום והמשיך את היום רגיל. לקח את השעון, הציל את העור שלו, כמו שאומרים, יש לי שעון שלו. אותו ילד שנמצא השעון באמתחתו, הוא חשב שהמורה יודע, כאילו יודע שמי שגנב, רק הוא לא דיבר איתו, חיבד אותו ולא אמר לו מילה. כשהוא בא להתחתן, אותו מורה היה בחופה שלו, ואז הוא ביקש ממנו סליחה. אני מבקש ממך סליחה, מה שהייתי ילד שגנבת לך את השעון. אמר לו המורה הזה, אני בכלל לא ידעתי שאתה גנבת. אומר, אני שחיפשתי בילקוטים, אני עצמתי עיניים כדי לא לראות איזה ילד גנב. לא רציתי לדעת מי גנב. אני רציתי לקחת את השעון, הוא כבר התבייש בינו לבין עצמו, מה אני צריך לדעת מגנב? אתה בא עכשיו מספר לי, לא ידעתי שזה בכלל אתה. הוא חשב שפחות המורה יודע מזה, אבל לא, הוא לא ידע מזה. סיפור האחרון, היה סיפור עם רבי מאיר חודש, הרב המשגיח הגדול בישיבת חברון היה. הוא היה, בחברון גאולה היה יושב שם, זה ישיבה בית מדרש די קטן, והבחורים בזמן הסדרים יושבים גם כן במזרח, לומדים שם. והוא היה לו מקום קבוע עם הסטנדר שלו, והיה איזה בחור אחד חצוף, שכל ליל שבת היה יושב ללמוד כל הלילה, ככה, כדי לא להירדם, היה מפצח גרעינים, ולא פחות ולא יותר שם את זה איפה? בסטנדר של הרב. בתוך הסטנדר של הרב שמה, שם לו שמה איזה קילו קליפות גרעינים, ככה הוא היה בא לתפילה בליל שבת, ביום שבת בבוקר, והוא צריך לנקות את זה ולרוקן את זה כל שבת, וככה, כמו שאומרים, גרעינים רטובים ככה חיים, לא מזמן פיצחו אותם. בקיצור, זה היה חוצפה גדולה, ורמי חדש ככה קיבל עליי עכשיו איזה ניסיון גדול, כן? אבל הוא החליט שזה לא יכול להמשיך ככה, כל שבת זה מה קורה ככה, זה לא יכול להיות. הוא החליט לעשות איזה סוף, הוא יום אחד אחרי האוכל, בעשר בלילה שיושבים הבחורים לומדים אחרי הזה, הוא יראה מי מפצח שם הגרעינים, והוא ידע לעצור את זה. ואז הוא עומד בבית מדרש ומסתכל, והוא תופס בזווית העין, הנה הבחור שמפצח גרעינים. אותו בחור קלט שרבי חודש קלט אותו, הוא קבר את עצמו מבושה, אמר זהו, אני בורח מהישיבה, מה זה? זה עשה מעשה באמת חמור, חמור ביותר, ואיזה פנים יש לו. ואז רמי חודש מיד יסיס את הראש, וכאילו הוא מסתכל רגיל, וזה, והלך. ואחר כך לא דיבר כלום עם הבחור, ולא העיר לו, ולא כלום. אותו בחור אמר, אני עוזב את הישיבה, אבל אמר, אחר כך הוא אמר לעצמו, לך תדע, 10% אולי הוא לא ראה אותי. לך תדע אותו, אני אחכה לראות אם הוא ידבר איתי משהו, זה, אם לא, אני אעזוב את הישיבה, אם לא, אני אשאר. וככה היה, הרמי חדש לא אמר לו מילה ולא העיר לו שום הערה. וזהו, השאיר את זה ככה. והבחור הזה הבין שהרמי חדש לא ראה אותו, וכאילו לא קרה כלום, ועוד המשיך עם המעשה שלו להמשיך לעשות אותו. המשיך, שנים ככה קבוע כל ליל שבת, עושה את זה, ובבוקר הרב צריך לנקות את הסטנדר שלו עם כל הגועל. לימים אותו בחור מתחתן, ומי שמסדר לו קידושין זה רב מאיר חודש. בדרך לחופה אומר לו רב מאיר חודש, איך זה לפצח גרעינים כל הלילה בליל שבת ולשים לי את זה בסטנדר? ואז הבחור מתבייש, אומר, הרב ידע. אז הוא אומר לרב, תראה, אני לא מבין אותך. אם ידעת ואתה רוצה להעיר לי, היית מהר לי בהתחלה. ואם אתה רוצה שאני לא ידע, אז למה אתה אומר לי עכשיו? למה עכשיו אתה דווקא אומר לי? ממה נפשך? אמר לו, תדע לך, אני אותו ליל שבת שראיתי שזה אתה, כל הלילה לא ישנתי והתחבטתי עם עצמי מה לעשות.
ואני אמרתי, לא, אני לא יעיר לך, כי אני ידעתי שאם אני מעיר לך, אתה תעזוב את הישיבה ותצא מהלימוד. ואת זה אני לא רציתי שזה יקרה. אבל אני רציתי עכשיו, כן אני אומר לך את זה עכשיו. למה עכשיו אני אומר לך את זה? כי אני יודע שאתה תהיה גם מגיד שיעור יום אחד, הוא היה עילוי גדול. הוא אומר, אני רוצה שתדע שתלמיד לא מביישים. זה לא לעשות. לבייש תלמיד זה לא בא בחשבון. אתה לא יודע לאיזה מצב זה יגיע, לאיזה מקום זה יגיע. לכן עכשיו אני כן מעיר לך את זה, שתלמד לקח מזה להנהגה לתמיד. רבי חנניה בן עקשיא אומר. רצה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל פרח ובן תרצה שמעפץ מן לא יגדיל תורה ויאדיר אמן אמן